עשן. יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את עיניהם כדי להגשים חלום אחד ישן. יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את אוזניהם שמוכנים אל החלום להתקרב, שעוד עוברים איך להקל את הכאב, שיכולים להתאהב, להתחייב ולגלות שעוד נשאר להם מקום בלב, מקום בלב, מקום נציגות המורים והתלמידים. אנחנו מתרגשות ומתכבדות לפתוח את המליאה, את הכנס הראשון של שערי הפסגה. ערב טוב, אורחים, מורים ותלמידים, חברי המועצה הבית ספרית, חברי שערי הפסגה. זהו ערב מרגש מאוד עבורנו. למעלה משנה חלמנו, התכוננו ועבדנו קשה כדי להוציא את רעיון המועצה הבית ספרית, שערי הפסגה מהחלום אל הפועל. והערב התכנסנו כולנו כאן כדי לפתוח את הכינוס הראשון של שערי הפסגה. רעיון שערי הפסגה הוא רעיון פשוט ביסודי, אך נרחב מאוד וכמעט אינסופי בפוטנציאל הטמון. המועצה מאפשרת לתלמידי ומורות את הספר לחלום על השינויים שהם רוצים לשמור אליו בספר, ביחד להפוך את החלומות למציאות ואת שערי הפסגה למעבדת חלומות שמייצרת חלומות ומשפיעה אותן. מקום בלב כדי להגשים חלום אחד ישן. יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את עיניהם. הצעה שבחרנו לקדם בבית ספר היא הוצאה לאור של יותר מבית ספרי ופרסה דיגיטלי. אני מסתייגת להצעה וחושבת שכדאי שנעשה דברים אחרים לעיתון שיש על המשקל הזה. אנחנו יחד עם מורי הכיתה לקדם במועצה הבית ספרית את הרעיון של פעילויות משותפות רב גילאיות בבית הספר. והנה, היום הפתיחה החגיגית של המועצה החדשה, אנחנו רוצים לקדם את הרעיון שלנו כדי שכל תלמידי בית הספר ייהנו ממנו. הצרכים הם שונים ומגוונים, צריכים לקחת בחשבון שלא תמיד אנחנו מודעים אליהם. הגדולים לא תמיד ירצו את הקטנים, הקטנים אנחנו רוצים לתת להם גם את הביטחון וגם את האישור שהם לא יבלעו ויהיו עצמם. לגלות שעוד נשאר להם מקום בלב. אנחנו מציעים לשפר את איכות ההפסקות. הוצאת הספסלים וצוף שטח יחצר או עדיף נשא סינתטי, התקנת משחקי חשיבה, גיזום העצים והשיחים והתקנת שמשייה. אנחנו ירין ודניאל, נציגי כיתה ד' מתרגשים לקדם את רעיון חצר המתקנים למתחם שלוש פינות שיתאימו לכל הגילאים. הנימוקים שלנו הם: 1. ההצעה כרוכה במשאבים רבים שאפשר להשקיע בפרויקטים חשובים יותר, כמו רכישת בוקרים אישיים, איוש הספרייה על ידי ספרן או ספרנית והקמת פינת מרפואה. אוקיי, אז יש לנו תוצאות, ברוב קולות, נבחרה הצעה השלישית, הקמת מתקני... שעברה, המנהל לא הצביע לה. הנה, כבר זה מראה שאנחנו בכיוון הנכון. אז לחיים, בהצלחה, תודה רבה. ולגלות שעוד נשאר להם.